ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. תעשה את עצמך למקדש, ואז יש רעת שכינה בתוכך. לכן כתוב ושכנתי בתוכם, לא כתוב שכנתי בתוכו, בתוך המקדש, ושכנתי בתוכם. כל אחד ואחד מעם ישראל צריך להיות המקדש הפרטי של עצמו, וכל משפחה ומשפחה בעם ישראל המקדש הפרטי של המשפחה, ועל ידי זה זוכים להשראת שכינה. וזה גם מתבטא במצב המשפחתי. חז"ל אומרים בגמרא, איש ואישה שזכו שכינה ביניהם לא זכו אש אוכלתן. מסביר רש"י, המילה איש מורכבת מאותיות א' שין שזה אש וי' ביניהם. המילה אישה מאותיות א' ושין שזה אש והי בסופן. י' והי זה שם השם. יש הרבה מקומות בתנ"ך שם השם של שתי אותיות י' ק', ומלמד אותנו התורה בדבר הזה, שכאשר האיש והאישה הולכים על פי תורת משה, תורה שבכתב ותורה שבעל פה, שמירת ההלכות, אם זה שמירת ההלכות של טהרת המשפחה, אם זה שמירת ההלכות של ענייני קדושה וצניעות, על ידי זה הם מביאים השראת שכינה אל תוך משפחתם, ואז זה הזוגיות הקדושה, איש ואישה. אבל אם חס וחלילה הולכים נגד התורה, עלולים לסלק את היוד וההי, ואז זה אש ואש, ההפך מזוגיות, מריבות, קטטות, חסרת השראת השכינה.